קסם החברות, כתבה ריקי זקן. לסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי, חברים סולחים אחד לשני. אולי עשיתי שטות בטעות, סליחה אם לא הבנתי, סליחה אם התעלמתי. אל תכעס, חברים זה עם זה מדברים, אפשר עם מילים לעשות קסמים. קסם החברות הוא כשמבינים שלסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי. חברים סולחים אחד לשני. סליחה כי לא התכוונתי ואף אם התרחקתי, בלב תמיד נשארתי חבר. חברים לפעמים מתרחקים ואחר כך חוזרים לשחק. זה כל הקסם, חברות היא קסם.